שלום לכל המצטרפים, ערב טוב, שבוע טוב. שומעים אותי טוב? אני כאן בבודפסט, בצד של פשט, במקום מאוד מיוחד. היי אירנה, ערב טוב, חג שמח, חג חנוכה שמח, נר שלישי. איזה כיף לראות את כולם, איזה כיף, שבוע טוב. שומעים אותי טוב? כי אני היום עם אוזניות, אני מנסה לנטרל קצת את רעשי הרקע. אז אם תוכלו להגיד לי אם הכל טוב, אני אשמח. אם לא טוב, אני אוריד את האוזניות. ערב טוב, היי רותי, איזה כיף. היי שוקי וסימונה ושחר, ערב טוב. חג שמח, לא שומעים? אז ננתק את האוזניות. חג שמח. שומעים יותר טוב? יותר טוב עכשיו? כנראה שזו אוזניות לא מתאימות. עכשיו טוב? יופי, מעולה. אז אנחנו נעשה את זה ככה. יופי, אני שמחה מאוד שאתם שומעים. אז אני נמצאת כאן בפשט. חג שמח לכולם. חג שמח, יופי, ערב טוב. אני נמצאת בפשט, בכיכר שקוראים לה כיכר יוז'ף נאדור. הרבה אנשים מטיילים בבודפסט, תודה רבה על המסכה, תודה. ולא מגיעים לכיכר היפה הזאת. אני מאוד מאוד קרובה לאזור הכי מרכזי בבודפסט של ואצי. ערב טוב נאווה ויונה, חג שמח. היי. מאוד מאוד קרובה לואצי, אבל בכל זאת הרבה אנשים לא מגיעים לפה. זאת כיכר שהיא עברה שיפוץ בשנים האחרונות. ושמו פה ממש דברים מאוד מאוד יפים, שיפצו את הבניינים. ואני אראה לכם קצת את הכיכר הזאת. אז הנה זה הבניינים שמסביב, בניינים מהמאה ה-19. יש לי גם אורח היום, מצטרף אליי יובב בעלי, הוא גם יטייל איתי ונראה ביחד את האורות. ותראו איזה מבנה יפה, אטרקציה יפה יש פה, פסל יפה. זה בעצם, זה פסל של חברה מאוד ידועה, חברת חרסינה מאוד ידועה בהונגריה שקוראים לה הרנד, וזה עץ החיים. עכשיו בקיץ יש פה מים כי היא מתפקדת כמזרקה, אבל עכשיו בחורף מנתקים את זה, אבל בכל זאת זה יצירת מופת הדבר הזה של חברת החרסינה שקוראים לה הרנד, ובמקרה הרנד יש לה גם חנות פה בכיכר, אז זה עושה לה גם פרסומת. רותי מוסרת דש ליובב, תודה רבה. אז זה עושה לה פרסומת מאוד יפה. זאת כיכר שעברה שיפוץ, כמו שאמרתי. הייתה ביקורת כאן בגלל שיש פה הרבה בטון, ובעבר היא הייתה יותר ירוקה, וגם עשו פה חניון תת-קרקעי, אז הכוונה הייתה להפוך אותה לירוקה, אבל בעצם זה מעודד הגעה של הרבה מאוד מכוניות לפה, אז קצת הייתה ביקורת לגבי הדבר הזה. עכשיו, כמו שאמרתי, לכיכר הזאת קוראים כיכר נאדור יוז'ף. נאדור יוז'ף הוא הבן אדם הזה, שרואים כאן את הפסל שלו. הפסל הזה הוקם ב-1869, לכבוד הבן אדם הזה, שהוא היה אוסטרי, הוא היה אח של המלך האוסטרי, ההונגרים לא מתים על האוסטרים, על ההבסבורגים, אבל אותו בן אדם מאוד מעריכים אותו, כי הוא פעל פה במאה ה-19, התחלת המאה ה-19, אחרי שהיה פה, היי אניקו, חג שמח. היה פה שיטפון מאוד מאוד גדול ב-1838, וכל העיר הוצפה, דנובה עלתה על גדותיה, בניינים נהרסו, והוא עזר לשקם את העיר. אז הוא בעצם נקרא בפי ההונגרים, ההבסבורגי הכי הונגרי. הם מאוד מאוד אהבו אותו, והוא דאג מאוד להם, וקראו לכיכר הזאת על שמו, ויש פה רחוב סמוך שנקרא על שם אשתו, דורוטיה רוצה, זה ממש מקביל לפה. זה אחד המקרים הנדירים שקראו לכיכר ולרחוב על שם אנשים בעודם חיים. זה משהו שלא קורה הרבה פה, אבל בכל זאת כאן קראו לזה על שמו כשהוא היה עוד בחיים. יש פה בניינים מאוד חשובים, כל מיני משרדי ממשלה, יש פה בניין בפינה קטן,
הוא ריק. בנו אותו גם בהתחלת המאה ה-19, יוזף הילד. היה פה אדריכל מאוד מאוד מפורסם, והוא בנה את הבניין הזה, והיה פה קונדיטוריה, והייתה פה מסעדה של גונדל, אבל היום זה ריק, מחכה למישהו שיבוא וישפץ. אז אנחנו נמשיך לטייל, ועוד מעט תראו כמה בעצם אנחנו קרובים כאן לכיכר הכי מרכזית של העיר, שהיא כיכר שממנה מתחיל המדרחוב והציוצה. אבל לפני שנגיע לשם, אז אמרתי שיש פה חברה מאוד מפורסמת של חרסינה שקוראים לה הרנד, אבל יש גם עוד חברה שקוראים לה ז'ולנאי, ואני הראיתי לכם בסיורים קודמים את הרעפים שהם בונים. אז בנוסף לרעפים הם גם בונים כאלה יצירות פאר. זה מזרקת הרקולס. היי שרה. וגם היא פועלת בקיץ, יש בה מים, אבל תראו איזה דבר יפה הם בנו פה. זה ז'ולנאי, חברת ז'ולנאי, מזרקת הרקולס זה השם. וגם לז'ולנאי יש פה חנות איפשהו בכיכר, אז מי שרוצה לקנות את המוצרים של ז'ולנאי הוא יכול ללכת ולקנות פה באזור. ככה יש פה כל מיני חנויות שבדרך כלל תיירים באים לפה, אבל עכשיו חלק גדול מהם סגורות. תראו איזה בניינים יפים בנו פה במאה ה-19. כן, אני מבינה שהרבה אנשים מתגעגעים לעיר עכשיו, במיוחד בתקופה הזאת, היא כל כך יפה. הכל מואר פה ויש קישוטים. אז אנחנו עכשיו מתקדמים לכיכר הכי מפורסמת בבודפסט, כיכר שנקראת וורש מרטיטר. אני אגיד את זה במבטא נכון, כי אמרו לי בסיורים קודמים שאני אומרת בהיגוי לא הונגרי, לא נכון? אז זה וורש מרטיטר. אנחנו הולכים לכיכר הזאת, שנקראת על שם המשורר הונגרי, שהמציא להונגרים את ההמנון השני שלהם. להונגרים יש שני המנונים. יש להם את ההמנון הראשי, ויש להם המנון שני שקוראים לו סוזת. ווורש מרטי הוא זה שהמציא להם את ההמנון הזה. זה מאדירים את הונגריה, זה המנון שמבטא הרבה את הנאמנות כלפי הונגריה. הנה, תראו את הכיכר היפה הזאת, יש פה מזרקה של אריות. האריות זה מוטיב מאוד מאוד מרכזי בהונגריה. רואים את זה בהרבה מקומות, בפרלמנט, בארמון, וגם פה יש את זה. וגם הכיכר הזאת, חג חנוכה שמח שירלי. הכיכר הזאת גם עברה שיפוץ, בעצם התאימו אותה שתהיה יותר מתאימה לכל השווקים שיש פה תמיד בקריסמס ובאביב, שיהיה יותר מקום, אבל לצערנו הרב השנה לא מתקיים שוק. הכל ריק פה מבחינת דוכנים. בדרך כלל הכיכר הזאת מפוצצת בתקופה הזאת בדוכנים, ובכיכר הזאת כולם יודעים שיש את הקונדיטוריה הכי מפורסמת בבודפסט. הקונדיטוריה הזאת קוראים לה ז'רבו. אי אפשר עכשיו עדיין להיכנס לקונדיטוריות, הכל אפשר רק טייק-אווי בימים אלה. זאת קונדיטוריה שמחיר כל עוגה פה צריך משכנתה בשביל לאכול, אבל שווה בתור תייר לבוא, לשבת במקום הזה ולנסות לפחות פעם אחת את העוגות, לראות איך זה. זה מאוד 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 יפה. הייתה פה גם מסעדת גורמה ליד שקראו לה אוניקס, ורק לפני כמה ימים סיפרו שחג שמח נורית. רק לפני כמה ימים סיפרו שהמסעדת אוניקס נסגרת. הייתה פה ארוחה מפוארת של הבעלים, ובסוף הארוחה נתנו לכל אחד פטיש, וכולם הרסו את המסעדה מבפנים, וככה סיימו את העתיד של אוניקס, בעצם את כל ההיסטוריה של אוניקס.
אבל הבעלים הודיעו שהם יפתחו משהו אחר בעתיד, אז נראה מה יהיה. כן, יש לז'ר בעוגת קרמש שהיא מצוינת. גם פה יש כל מיני חנויות שהיו פתוחות, אבל עכשיו בקורונה הם נסגרו. אז תראו עכשיו פה את הקישוטים היפים שיש פה בכיכר. השנה ראש עיריית בודפסט, הוא הודיע שהקישוטים שעושים השנה מאוד ידידותיים לסביבה, משתמשים בחומרים ממוחזרים, וגם הם חסכוניים באנרגיה, אז הוא חוסך כסף. עכשיו בגלל הקורונה אין לעיר הרבה תקציב, אז הם היו חסכוניים יותר השנה בקישוטים. תראו פה, יש כזה מבנה שכולו בתוך שקית ענקית. מי שמטייל פה בקיץ הוא רואה את זה, אבל בחורף מכסים את זה כדי לשמור על זה. זה פסל של בעצם האיש ורשמעתי, שסיפרתי לכם, המשורר, שעל שמו נקראת הכיכר. החנויות לא סגורות, החנויות פתוחות. אז זה סגור ומסוגר בתוך שקית, כי בעצם מזג האוויר הורס את הפסל הענק הזה. אז, אבל אחרי החורף הם משחררים את הפסל, ואז אפשר לראות את זה. הנה, כמו שאתם רואים, החנויות פתוחות. מי שמסתובב פה זה הרוב מקומיים, או רק מקומיים, בגלל שהונגריה סגורה ומסוגרת לתיירים. רק אנשי עסקים, אם יש להם סיבה מאוד מאוד מוצדקת, יכולים להגיע לפה. ככה, אם אין סיבה מוצדקת, אף אחד לא יכול להיכנס, וגם אם אין אישור שהייה, אי אפשר להיכנס לכאן. אז מי שאתם רואים פה, זה כן, זה המקומיים. זה מה שנשאר להם לעשות בעצם עכשיו, כי אין איפה ללכת, אי אפשר ללכת לתיאטרון, לסרט, לשום מקום, אפשר רק להסתובב ברחובות, לראות את הקישוטים, ללכת לחנויות. תראו את העץ היפה שיש פה. זה הבילוי שיש לנו עכשיו לעשות, את זה לא סגרו לנו. אני חושבת שהפסל שראינו עשוי יש בזה ברונזה. אני לא 100% בטוחה, אבל הוא ממש התקלקל במהלך השנים, כבר כמה פעמים שיפצו אותו. תראו, זה העץ קריסמס הגדול של כיכר ורשמעתי. ופה מתחיל ואציוצה, מי שמכיר. זה המדרחוב של הונגריה, של בודפסט. פה יש את כל החנויות המפורסמות. יש את ה-H&M הכי יפה לדעתי שראיתי אי פעם פה בעצם בכל מקום שהייתי. זה ממש ה-H&M הכי יפה. לפני כמה שנים זה נפתח בבניין הזה שהיה הבורסה. ופה גם עוד דבר מעניין, פה עמד עד המאה ה-18 בודפסט הייתה מוקפת חומה. אז פה היה בעצם עמדה החומה של העיר במקום הזה. אז זה ואצי מימיני, ואצי אוצה, אוצה זה רחוב, ואצי זה השם, זה אומר הדרך לבץ. יש פה לא רחוק עוד קפה אנה, שגם הרבה מאוד אוהבים ללכת, ויש פה עוד בית קפה של סמוש, אבל הוא סגור עכשיו בקורונה. יש לו עוד סניפים שפתוחים, אבל פה ספציפית זה סגור. ואנחנו נמשיך עכשיו ברחוב היפה, שהוא בעצם נקרא רחוב האופנה, Fashion Street. תראו איזה תור יש פה. כולם עומדים פה בסך הכל לקנות יין חם. זה התור כאן. אז אנחנו הולכים לכיוון רחוב האופנה. כן, סמוש, פה זה נסגר בגלל שסמוש פה באזור הזה זה היה בנוי בעיקר על תיירים, אבל יש אזורים אחרים שזה פתוח, שזה פחות מבוסס על תיירים. תראו, אנחנו מתקרבים עכשיו לרחוב שנקרא דאק פרנס אוצה, והוא רחוב האופנה היפה. כן, באמת, קפה אנה זה קפה שהרבה אוהבים לשבת בו, גם בחורף.
יושבים עם סמיכות, ותנורים חמים יש בחוץ ויושבים בחוץ. תראו פה יש חנות יפה, כל המזכרות ההונגריות. אני לא יודעת מי קונה מזכרות הונגריות בימים אלה, אבל זה יפה בכל מקרה. תראו איזה יופי מפצח האגוזים, זה סממן של קריסמס. הרבה פפריקות אפשר למצוא פה. ינחות כיוונה. פה את כל הסוגים והמינים שאפשר גם למצוא, אבל בכל סופר. לא חייבים לקנות את זה בחנות כזאת. כל הפפריקות, יש להם גם כל מיני סוגים של ממרחים, שמנים. אנחנו נמשיך, הנה אתם רואים, העיר, כשמגיעים לפה זה לא נראה שהעיר מתה. כולם פה חייבים ללכת עם מסכה, בחוץ חובה, כולם עם מסכות. אם שותים או אוכלים משהו, אז כמובן מותר להוריד את המסכה, אבל ככה כשהולכים חייבים. אז הגענו עכשיו לרחוב האופנה. זה רחוב שעבר גם איזה מתיחת פנים לפני כמה שנים, והרבה מותגי על עברו לפה. יש פה גם בניינים מדהימים. יש פה את מאסימו דוטי ואוישו. יש פה גם בניינים שבנה אותם האדריכל יוזף הילד, שהוא בנה גם הרבה בניינים שם בכיכר הראשונה שהתחלנו. היי ירדנה, ערב טוב. שמחה שאת הצטרפת אלינו. אם אני אספר לכם קצת על מה שקורה פה עכשיו, אז בהתחלת השבוע ראש הממשלה ויקטור אורבן הוא הודיע שההגבלות שהכריזו עליהם בנובמבר בעצם ממשיכות. כמו שהן עכשיו, הן ממשיכות עד אמצע ינואר. אז אנחנו עדיין בהגבלות, שזה אומר שמ-8 בערב עד 5 בבוקר אסור לצאת מהבית. בתי ספר רק עד כיתה ח' לומדים, כל השאר לומדים מרחוק בבית. וכל המקומות שמקבלים קהל, מוזיאונים, פארקים, תיאטרון, הכל סגור. חנויות אבל עדיין פתוחות. הנה תראו, יש פה עוד כל דוכן שיש, מיד מפוצץ באנשים. גם פה מציעים יין חם. פורלט בור, שלום מיכל, היי. כמה מעלות? אני חושבת בערך 4. אז פורלט בור זה יין חם. כולם עומדים כאן בדוכן היחיד שיש ברחוב ושותים יין חם, כי זה הדבר היחיד שאפשר ליהנות ממנו. בדרך כלל באזור הזה יש מלא קורטוש קולאץ', שהישראלים קוראים לו קיורטוש, אבל צריך להגיד קורטוש קולאץ'. אבל אין את זה עכשיו, אז מסתפקים ביין חם, זה מה שיש. הנה אנחנו ממשיכים ללכת ברחוב היפה, זה איפה שכולם מבלים, זה מה שאפשר לעשות עכשיו. כן, אז אנחנו חוגגים עכשיו את חנוכה, ובדרך כלל בבודפשט, במהלך חנוכה תמיד יש פה איזה הדלקת נרות באיזשהו מקום, בכמה מוקדים בעצם בעיר, אבל השנה בגלל המצב אין הדלקת נרות באף מקום. הדלקות הנרות היחידות שמתבצעות זה באינטרנט, אונליין, וזה קצת עצוב. כל מה שאפשר לחגוג אותו כרגע בחוץ זה קריסמס. אבל אני פרסמתי בדף שלי את ההדלקות נרות שיש, ומכל מיני מקומות בכל רחבי הונגריה שווה להיכנס ולראות. זה מאוד מעניין לראות את הרבנים בכל מקום, מאוד יפה. פה יש חנות נורא יפה של לינט, זו חנות יחסית חדשה, היא גם מקושטת לקריסמס.
מה שאין לה, אבל זה את הסוכריות שאני רשמתי פוסט לגביהם של ההונגרים. ההונגרים אוכלים סוכריה שקוראים לה סלון סוכר, ואותה אין בלינט, אבל בואו נעשה איזה סיבוב קטן, כי זה בכל זאת יפה. יונה פתקידונו. חנות מאוד יפה. אולי, אז כנראה שזה לא טוב פה. נקטע השידור. אז כנראה שזה לא רעיון טוב אם אתם אומרים שהשידור נתקע. אתם שומעים עכשיו? כן, סלון סוכר זה סוכריות שוקולד שמלאות יכולות להיות ממולאות בריבה, בקוקוס, בנוגת, בכל דבר שאפשר לחשוב עליו, וההונגרים מקשטים איתו את עץ קריסמס שלהם, והם נותנים מתנות. הנה, זה עוד נקודה מאוד מאוד מפורסמת פה בבודפסט, זה כיכר דאק. כיכר דאק זה הכיכר המרכזית מאוד שיש בה תחנת מטרו, ותמיד בסיורים אני נפגשת פה עם אנשים. רגע, משהו קרה לי, שנייה למצלמה. שנייה. יש לי תקלה קטנה עם המצלמה, אני מנסה לסדר אותה. הגימבל שלי הוא קצת עושה לי בעיות היום, אני לא יודעת למה. אתם רואים טוב? שומעים טוב? אז זאת כיכר דאק, וכמו שאמרתי זה כיכר מאוד מרכזית בעיר, ובדרך כלל זה נקודת מפגש לסיורים, ובדרך כלל היא מפוצצת גם באנשים, בתיירים, דוכנים, אבל עכשיו זה קצת פחות מכרגיל. אנחנו ממשיכים לראות את העיר המקושטת. פה יש אחת הכנסיות הרפורמיות המפורסמות בבודפסט. אז אנחנו עכשיו במרכז העיר. ערב טוב רוני, היי. שבוע טוב תומר, איזה ברכות יש לנו פה. אז התחלתי להגיד שזהו חנוכה, אי אפשר לחגוג פה כל כך השנה, אבל קריסמס חוגגים פה, יש אורות, זה לא מוותרים פה אף פעם. ותראו, אנחנו מגיעים עכשיו לאזור שנקרא ורוש-האזה פארק. ורוש-האזה זה בעצם העירייה של בודפסט נמצאת באזור הזה, ותראו איזה יופי של קישוטים עשו פה השנה. זה כיכר ורוש-האזה כמו שאמרתי. יש פה כזה עץ צבעוני. נכון, אם אני ממשיכה ללכת פה ברחוב הזה, אז אני אגיע לבית חב"ד. אני לא אחזור לבצי, לא. אני אחר כך הולכת למקום אחר. תראו איזה יופי הקישוטים פה.
סליחה על הטלפון, הוא קצת מסתובב לי היום המכשיר. אין הדלקת נרות ליד הדקטלון בניוגתי השנה, בגלל שאסור להתקהל. אז את כל הדלקת הנרות בבודפסט עושים אונליין. כן, נכון, גם פה בדרך כלל יש דוכנים במקום הזה, דוכנים של קריסמס, אבל השנה אין דוכנים, הכל בוטל בגלל הקורונה. יש רק את הקישוטים, אין דברים אחרים חוץ מהקישוטים. נכון, היו פה הרבה דוכנים ועכשיו אין. אז אנחנו ממשיכים בעקבות הקישוטים. אני רק רוצה, היום יש לי בעיה של המצלמה, אני לא יודעת מה בדיוק קרה, אבל הגימבל קצת פחות משתף פעולה היום, אבל אנחנו ממשיכים. מרחוק מה שאתם רואים זה הבזיליקה. איזה ארמון, מיכל? את שואלת עוד לגבי איזשהו ארמון? לא יודעת איזה ארמון את מתכוונת? אז מרחוק אנחנו רואים את הבזיליקה של אישטוון. זה הבזיליקה הכי גדולה בבודפסט, זה אחת מהכי גדולות בכל הונגריה. אנחנו נגיע גם אליה ונראה מה קורה שם. בדרך כלל ליד הבזיליקה יש את אחד השווקים גם הכי יפים בקריסמס, אבל השנה כמובן גם זה בוטל, אבל בכל זאת עשו שם כמה דברים מאוד יפים, אנחנו נראה את זה בהמשך. כמו שאתם רואים, הרחובות די מלאים בשעה כזאת עדיין. עד 8 בערב אין בעיה להסתובב ברחוב. אבל אחרי 8 בערב כולם בבתים. רק מי שמטייל עם הכלבים, אז הוא מותר לו להיות בחוץ. או אם יש אישור עבודה, ממקום העבודה, אז גם מותר להיות בחוץ. אנחנו עכשיו נמצאים במקום שמאוד קרוב לרובע היהודי. מי שבדרך כלל הולך לרובע היהודי אז הוא יכול מפה להגיע. זה נקרא רחוב קיראי, ומפה מגיעים לגוז'דו דבר, שזה חלק מהרובע היהודי, אזור הבילויים של העיר. אבל אנחנו היום לא נמשיך לרובע היהודי. אני עכשיו ברחוב שנקרא קארוי קורות. זה הרחוב שאני עכשיו חציתי אותו, ומימיני זה קיראי, רחוב המלך שמגיע לרובע היהודי. ואני עכשיו הולכת לכיוון רחוב שנקרא בייז'י ז'ילינסקי. חברים, אם אתם, יש לכם חברים אחרים שמעוניינים בבודפסט, זה יהיה נחמד מאוד אם תשתפו את הסיור, תשתפו את הדף שלי. אני אשמח מאוד. יש פה עוד דבר שאני רוצה לדבר עליו, זה שיש קבוצה מקסימה. אם אתם, זה הזמן להתחיל לתכנן טיולים במקומות, יש הרבה זמן לתכנן טיולים בכל העולם, ובדף, בקבוצה, מטיילים ונהנים בחול. יש לכם הרבה מאוד מידע על כל מיני אטרקציות, סיורים לייב בכל מיני מקומות בעולם, ובחורה מדהימה שקוראים לה אירנה מנהלת את זה, שווה מאוד להצטרף. היא גם מקדמת את הדף שלי, את הסיורים שלי, אז שווה להצטרף. אז אנחנו עכשיו הולכים ברחוב בייז'י ז'ילינסקי, ומולנו נמצא כיכר אליזבת, על שם המלכה ארז'בט, המלכה האוסטרית מהמאה ה-19.
זאת כיכר שבדרך כלל יש בה המון אנשים, כי יש שם איזה מועדון מאוד מפורסם, קוראים לו אקווריום, וגם שם בדרך כלל יש הרבה מאוד דוכנים של קריסמס, אבל עכשיו בגלל הקורונה יותר ריק. יש רעש, רק רגע. כן, אז אפשר להגיד שהעיר לא מתה, אנחנו במצב של קורונה. תודה, ניקו, אבל העיר לא מתה. אנשים מחפשים בכל דרך אפשרות לבלות, ליהנות לקראת הקריסמס. עכשיו כולם יוצאים לעשות קניות, לקנות מתנות לקריסמס. כן, אני גם הייתי רוצה שאתם תהיו איתי, יהודית. נורא הייתי רוצה, אבל לצערי זה לא מתאפשר. אז אני אספר לכם קצת על הקריסמס של ההונגרים. אז ההונגרים, הקריסמס שלהם מתחיל בערב של ה-24 לדצמבר. הם עושים ארוחה. בדרך כלל ארוחת הקריסמס יש בה כרוב ממולא ויש לה מרק דגים, והם מסיימים את הארוחה בעוגה מפורסמת הבייגלי, שיכולה להיות ממולאת בפרג או באגוזים, ומי שדתי אז בדרך כלל הוא הולך גם למיסה, לכנסייה ב-12 בלילה. זה מה שהם עושים בערב. וביום השני בבוקר מוקדם כולם מתאספים ליד עץ הקריסמס שכולו מקושט בסוכריות ובכל מיני קישוטים יפים. דרך אגב, הגענו לאנדרשי, עשיתי 2 סיורים שם בשבועות האחרונים. אז זה אנדרשי גם כולו מקושט וצבעוני. האם בקורונה יש שיפור? יום אחד רואים שיפור ויום אחד זה חוזר לעצמו. זה מה שקורה כאן עכשיו. הנה, הגענו לעוד דוכן שהראיתי לכם באחד הסיורים הקודמים. זה דוכן של קיורטוש. תראו איזה תור יש פה. זה הדוכן, אחד היחידים שיש כרגע בעיר. בדרך כלל במקומות שהיינו יש הרבה מאוד דוכנים ואין צורך לעמוד בתור, אבל כרגע זה אחד היחידים שיש. ותראו איזה תור יש פה. אז זה האנדרשי, אנחנו לא נטייל בו עכשיו כי אנחנו טיילנו כמעט לכל אורכו בטיולים הקודמים. אז סיפרתי לכם על הקריסמס. אז ביום קריסמס ב-25 לדצמבר כולם מתעוררים מוקדם, מתאספים ליד עץ הקריסמס, ויש ליד עץ הקריסמס מלא מתנות, ואומרים לילדים שהמתנות הגיעו מיזושקה. יזושקה זה התינוק ישו הקטן, התינוק. הוא כאילו מביא את המתנות לילדים. עכשיו, זה לא כמו אצל נניח האמריקאים, נכון? דניאלה צודקת, הקיורטוש הזה הוא גם אחד מהכי זולים, עולה 350 לעומת השווקים שזה בדרך כלל יותר מ1,000 פורינט. אז אצל לא קר מאוד כרגע, לא? מי ששאלה. אז לא כמו אצל האמריקאים שהמתנות הן ניתנות על ידי סנטה קלאוז, אצל ההונגרים מי שמביא את המתנות, ובטח גם אצל עמים אירופאים אחרים, זה התינוק ישו. הוא זה שמביא את המתנות, וכולם פותחים את המתנות, ואחר כך יש ארוחה של חג בצהריים עם כל המשפחה. ואותו דבר ב-26, פשוט אוכלים כל הזמן, אוכלים מאכלים מעוף, הם אוכלים כמובן הרבה חזיר. זה המאכלים, עוד פעם כרוב ממולא הרבה פעמים. בשביל לקנות את הבייגלי.
של קריסמס. בייגלי יכול להיות, כמו שאמרתי, פרק, אגוזים, אבל בשנים האחרונות אפשר למצוא, הנה תראו עוד פעם את אנדרשי. לא שמעת? אתם שומעים אותי? אני לא יודעת למה הסאונד נעלם. רגע. שומעים עכשיו? יופי, אני שמחה, אני לא יודעת מה קרה קודם. אז היום אפשר למצוא גם בייגלי עם קוקוס ועם אפילו שוקולד ופיסטוק, וזה משהו שחייבים לטעום. בייגלי זה בעצם עוגת שמרים כזאת, שמי שמכין אותה הכי טוב אז הוא שם גם חמאה בזה, וזו עוגת שמרים, והיא ממולאת כמו שאמרתי בכל המילואים שסיפרתי עליהם. אז זה ממש משהו ששווה מאוד לטעום. ואנחנו עכשיו הגענו לבזיליקה. זה הבזיליקה על שם אישטוון. יש גם בייגלי, גם לא בקריסמס, כן, אבל בקריסמס יש הכי הרבה אפשרויות, הכי הרבה מגוון. אבל אפשר למצוא בדרך כלל בייגלי בכל השנה. קינוחי ההרמונים, נכון, זה גם משהו שיש בדרך כלל בתקופה הזאת של החורף. יש קינוח שהוא עשוי משבבי הרמונים, ומגישים אותו עם קצפת ושוקולד, וזה מעולה. ועוד דבר שמוכרים פה הרבה בקריסמס זה הרמונים כלואים. הרבה פעמים יש דוכנים כאלה שאפשר לקנות הרמונים כלואים חמים, וזה ממש מעדן. תראו את הבזיליקה היפה. בדרך כלל באזור הזה גם מכאן מתחילים מלא דוכנים. השנה השווקים גם פה וגם בוודשמטי בכיכר שליד וצי הם עברו לאונליין. אז כל האומנים שבדרך כלל מוכרים שם, אפשר לקנות את המוצרים שלהם גם אונליין. אבל עשיתי לה חשק לאכול. אבל זה לא אותו דבר לקנות אונליין. תראו איזה תור גם פה יש. גם כאן יש יין חם, ויש פה תור ענקי לקנות יין חם. זה האופציה היחידה שיש פה עכשיו, כמו שאמרתי קודם, למשהו טעים בקריסמס. אז זה יין חם. בדרך כלל יין חם יש שתי אופציות. יש אופציה של עם אלכוהול, ויש אופציה ללא אלכוהול, ואז גם ילדים יכולים לשתות את היין. תראו גם פה יש עץ יפהפה. בדרך כלל יש כאן גם אתר החלקה על קרח קטן, אבל השנה זה גם אין. אבל עשו פה עץ יפה, ועשו פה הרבה מאוד קישוטים. ויש פה קישוט כזה יפה לקריסמס עם נרות. כל יום ראשון נשלח לארץ את הקיורטוש. ראיתי שבארץ מוכרים קיורטוש. מישהו הראה בשוק מחנה יהודה אפשר לקנות קיורטוש. אז פה כל יום ראשון, למרות הקורונה, מתקיים טקס ומדליקים פה נרות. בארבעת השבועות לפני קריסמס קוראים לזה אדוונט, וכל שבוע מדליקים עוד נר, קצת מזכיר את חנוכה. אז מתקיים פה הטקס הזה. תראו את הבזיליקה היפה. בדרך כלל כל שנה בקריסמס יש פה מופע אורות על הקיר של הבזיליקה. כן, נכון, כולם עוטים פה מסכות, נכון רותי, את צודקת. כולם ממושמעים, אין דבר כזה לא להסתובב עם מסכה, אלא אם כן אוכלים. אז זה העץ של הבזיליקה.
השנה כתבתם שבכל מקום יש... בארץ נראה לי יש כבר יותר קיוטוש מפה בתקופה הזאת. כן, אז גם פה זה עוד מוקד בילוי שיש. כי אין הרבה אפשרויות לבילוי. אז כולם באים לכאן לשתות יין חם. לראות את כל הקישוטים. אז אני אספר לכם עוד דבר שאני גיליתי בימים האחרונים לגבי יהודי הונגריה. שמעתי איך יהודי הונגריה חוגגים פה חנוכה. אז יהדות הונגריה, בערך 90% מהם הם חילוניים, וחלק מהם בכלל לא קיימו אורח חיים יהודי הרבה מאוד שנים, כי פשוט פחדו אחרי המלחמה, ובתקופת הקומוניזם בכלל אסור, ורק בשנים האחרונות חלק גדול מהם מתחיל שוב לגלות את היהדות. וחלק מהיהודים יש להם עץ קריסמס, כמו גם בארצות הברית. הם עושים מין עץ כזה בבית עם מתנות, אבל חלק גדול מאוד, יותר ויותר כל שנה יותר ויותר, חוגג את חנוכה. והם נוהגים גם לאכול מאכלים מטוגנים בשמן, כמו סופגניות ולביבות, הם קוראים לזה לטקס, או שטוצ'ני הם קוראים לזה. השעה כרגע היא בדיוק שעה פחות מאחורה מאיתכם, זאת אומרת 5:10 בערך. אז הם אוכלים כאלה מאכלים, ועוד מאכל מטוגן בשמן שהם אוכלים זה הלנגוש. לנגוש זה כמו בעצם פיתה כזאת, מטוגנת בשמן עמוק. זה עשוי בדרך כלל מקמח תפוחי אדמה, ואוכלים את זה עם גבינה צהובה ועם שמנת חמוצה, וזה מאוד טעים, וזה מה שהם אוכלים. ועוד דבר שגיליתי שהונגרים אוכלים בחנוכה, הנה השוטר החמוד, הוא גם פה, נשאר פה גם לקריסמס, השוטר צ'ארלי. אז עוד דבר שהם אוכלים זה מאכלי גבינה. אנחנו נמצאים דרך אגב ברחוב אוקטובר 6, הולכים לכיוון כיכר החירות של בודפסט. כן, נכון דניאלה, ראינו את השמן מהברונזה, את צודקת. אז הם אוכלים, כמו שאמרתי, היהודים ההונגרים מאכלים עם גבינה. ולמה הם אוכלים את זה? זה עוד סיפור שאני לא שמעתי עליו, אבל אולי אתם כן שמעתם. אז יש סיפור על אחת בשם יהודית הגיבורה, שיכול להיות שהיא קשורה לחשמונאים, אבל לא בטוח. ויהודית הגיבורה, היא הצילה עיר שלמה מהיוונים שרצו לכבוש את הארץ, את אזור יהודה. היא הגיעה למפקד הכי גדול שקראו לו אורופנוס, והיא אמרה לו שהיא יכולה להציע לו שירותים של אוכל ויין, והיא הייתה מאוד מאוד יפה, והיא נתנה לו לאכול גבינה מלוכה. היא זממה בעצם להרוג אותו, זו הייתה התוכנית. היא נתנה לו גבינה מאוד מאוד מלוכה שהיא הכינה, שהייתה גם מאוד מאוד טעימה, והוא אכל המון מהגבינה הזאת ונהיה מאוד צמא. אז היא נתנה לו מהיין שהיא הביאה, וכדי לרוות את צמאונו, והוא שתה ושתה להרוות את צמאונו, והוא נהיה שיקור מרוב היין, והוא נרדם. וכשהוא נרדם היא לקחה את החרב שלו וירפה בעצם את הראש שלו, וברגע שהחיילים ראו
שהמפקד שלהם מת. הנה עוד מקום שמצטופפים, עוד איזה קונדיטוריה פה. זה קונדיטוריה קטנה. אז ברגע שהחיילים ראו שהמפקד שלהם הובס ומת, הם ברחו, וככה היא הצילה את העיר יהודית. אז לזכר המעשה שלה אוכלים בהונגריה מאכלים מחלב. עכשיו הגענו למקום הכי מפורסם בכל בודפסט, לשטרודל. בהונגרית שטרודל זה רטש, זה בית השטרודל. יותר מ100 שנים המקום הזה מוקם, והם מכינים שטרודלים מכל הצורות. אפשר גם לאכול פה ארוחה הונגרית עם אוכל מסורתי, אבל כמובן גם עכשיו אי אפשר לשבת פה. אז גם להם יש בייגלי. זה הבייגלי, יונפות כיוונו. זה בייגלי שהם מוכרים, יונפות כיוונו. עכשיו לא נשאר להם כנראה יותר מדי שטרודלים. קנו להם את הכל. פה בדרך כלל אפשר לראות איך הוא עושה את זה. מקומות לשבת אין כל כך. ביסלט. תודה. אז הם עושים פה שטרודלים מכל מיני צורות. הם עושים שטרודלים עם כל מיני מילואים. אפשר למצוא פה עם פרג ועם דובדבנים ושזיפים וגבינה, ויש להם אפילו סוג אחד מלוח ממולא בכרוב. והם עושים את זה עם בצק מאוד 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 דק ומאוד מאוד מאוד טעים. שווה מאוד שמגיעים לכאן לנסות את השטרודל. אז כמו שאתם רואים, בודפסט לא ויתרו על הקישוטים השנה. זה אחד הדברים שלא מוותרים, לפחות אם מוגבלים בדברים מסוימים, אז לפחות הקישוטים עושים קצת מצב רוח טוב. נכון, אנחנו באוקטובר 6. אוקטובר 6 זה שם של כל הרחוב, זה לא רק בית מסוים. באוקטובר 6 זה תאריך מאוד עצוב בהיסטוריה ההונגרית, שהאוסטרים הוציאו להורג 13 מהמנהיגים ההונגרים בגלל שהם עשו מרד נגדם. ובאותו לילה, ביום אחרי שהם הוציאו אותם להורג, האוסטרים חגגו בפאב ועשו לחיים עם בירות וכדי לחגוג את הניצחון. ומאותו יום ההונגרים נדרו נדר שהם לא עושים לחיים עם בירה, שאפשר לעשות לחיים עם יין אבל לא עושים עם בירה. אני חשבתי שהנדר הזה נגמר, אבל יום אחד ראיתי פגישה של ראש הממשלה פה, ויקטור אורבן, עם חברים שלו מה-V4 מסלובקיה, צ'כיה ופולין, והוא סיפר להם שהונגרים לא עושים לחיים עם בירה, אז כנראה שהנדר הזה לא נגמר. עדיין זה קיים הנדר הזה. אנחנו נמצאים עכשיו, אז אם אתם באים להונגריה, אל תעשו לחיים עם בירה, תעשו לחיים עם יין. אנחנו נמצאים עכשיו בכיכר סבדשג, כיכר החירות. בדרך כלל יש פה מזרקה גדולה בקיץ, אבל בחורף הם באזור הקריסמס, הם עושים פה עץ מאוד יפה. ופה יש פסל מפורסם שמתקשר למלחמה. זה פסל המלאך והנשר הוא נקרא, ובעצם עם הפסל הזה, זה פסל גם שעורר הרבה מאוד תרעומת בקרב היהודים כאן, כי עם הפסל הזה ההונגרים אומרים שהם בעצם לא אשמים במלחמה, שמי שאשם
הוא בעצם הגרמנים. הנשר כאן הוא בעצם הגרמנים. למטה יש פה מלאך, המלאך זה ההונגרים, בעצם הפסל אומר שההונגרים היו מלאך תמים, שהנשר בא ותקף אותו. הם בעצם קורבן, כמו כולם, כמו היהודים, הם קורבן של הנאצים, וכמו שאמרתי זה עורר תרעומת מאוד גדולה, ועד היום רואים את התרעומת הזאת בגדר הזאת שנמצאת כאן ממול. הגדר הזאת היא בעצם מרד של היהודים כאן כנגד הפסל הזה, שבעצם מבטא, הוא בעצם מסלף את ההיסטוריה. ואז הם אומרים שאסור להאמין למה שהפסל הזה מבטא, כי מה שקרה זה שההונגרים שיתפו פעולה עם הנאצים, הם לא היו קורבן. הם במו ידם רצחו אלפי יהודים, וזה מה שבעצם רואים פה בפסל. ואנחנו ממשיכים כאן. כיכר החירות היפה, היא גם מקושטת מאוד לקריסמס. תראו איזה קישוטים יפים. לא חוסכים משום מקום בקישוטים. אנחנו בכיכר החירות, עם הרבה מאוד בניינים היסטוריים מאוד יפים. בצד שמאל יש בניין שעומד ריק עשרות שנים. זה בניין שהוא היה בניין הבורסה ובניין הטלוויזיה ההונגרית, ומחכה למישהו שיבוא ויפיח בו חיים. נכון, הרבה יהודים המירו את דתם, זה נכון מה שאת אומרת טובה, כי חשבו שאולי ככה הם ינצלו, אבל זה לא עזר להם. אז זאת כיכר החירות היפה. אנחנו בעצם צועדים לקראת הפרלמנט. אנחנו נגיע לפרלמנט ונראה שם את הקישוטים היפים שיש שם לקראת הקריסמס, בשביל הקריסמס, ושם בעצם אנחנו נסיים את הסיור. אם יש לכם איזה שהם שאלות בינתיים, אתם מוזמנים לשאול אותי, בכיף. אני לא יודעת אם אתם זוכרים, אבל הראיתי לכם, עשיתי פה סיור לפני כמה חודשים, והראיתי לכם משהו חמוד שיש כאן. תכף נראה אותו. בחושך אולי יותר קשה לראות את זה. כן, אני מאמינה, אני רוצה שגם כולם יחזרו לפה. מאוד מאוד, לא יודעים מתי זה יקרה. אני הבנתי שבארץ נותנים לכם חיסונים בקרוב. ביבי השיג לכם חיסונים. אז אולי אתם תוכלו להתחיל לנסוע, להשתחרר קצת. רציתי להראות לכם, יש פסל קטן, אבל יותר קשה לראות אותו בלילה. נראה אם אני אמצא אותו. יש לי הרגשה שמישהו הוציא אותו. היה פה פסל קטן של קרמיט, אבל אני לא רואה אותו, אולי בגלל שחשוך עכשיו אז קשה קצת לראות אותו, או שבאמת מישהו החליט להוציא אותו. היה פה פסל, הראיתי בסיורים קודמים, קרמיט הצפרדע. הוא כאילו יצא מתוך בניין הטלוויזיה וקפץ לכאן, אבל הנה מצאתי אותו. הנה תראו את קרמיט הצפרדע של פסל שקוראים לו קולודקו. הוא עושה פסלים קטנים בכל העיר, ותמיד הם קשורים למקום שבו נמצאים. ופעם הייתה סדרה של החבובות,
ובבניין הזה ממול היה את בניין הטלוויזיה, ויום אחד בניין הטלוויזיה נסגר, אז גם קרמיט יצא מתוך בניין הטלוויזיה והגיע לכאן, לכיכר החירות. הוא נמצא פה כל הזמן. אחד הדברים שיש בכיכר זה גם הפסל הזה שאתם רואים מולכם. זה פסל לזכר החיילים הרוסים ששחררו את הונגריה. תראו, כל הפארק הוא מואר, אבל הפסל הזה הוא בחושך. ההונגרים לא מאירים אותו כי זה בעצם כתם. הם היו מעדיפים שהפסל הזה לא יהיה כאן. אבל יש הסכם בין ההונגרים לבין ממשלת רוסיה שהאנדרטה הזאת חייבת להישאר כאן. אז למרות שהם לא אוהבים את זה, זה נשאר כאן, הפסל הזה. האנדרטה הזאת היא נשארת פה, אבל זה שבעצם היא חשוכה, זה בעצם איזשהו סוג של התרסה, אפשר להגיד, של ההונגרים נגד החובה הזאת לשמור על האנדרטה הזאת פה, שמסמנת את הימים של הכיבוש הרוסי כאן. ועוד פסל שיש כאן זה רונלד רייגן. רונלד רייגן בעצם עזר לשחרר את הונגריה מכבלי השלטון הקומוניסטי, ובגלל זה עשו פסל, וכמובן יש לו תאורה. אפשר לראות אותו גם ביום וגם בלילה, את רונלד רייגן. תראו איזה יופי. ואנחנו, תראו, הם מגיעים לפרלמנט. השגרירות הרוסית לא פה. השגרירות שנמצאת פה, לא כל כך רואים את זה, זה שגרירות ארצות הברית. שגרירות רוסיה, שבוע שעבר היינו באנדרשי, בצד השני, אז שגרירות רוסיה נמצאת שם, בווילות של אנדרשי. רחוקה מארצות הברית, שלא יהיה מלחמה ביניהם, שלא יריבו. יש פסל של רונלד רייגן, בגלל שרונלד רייגן הוא אחד מאלה שתרמו לנפילת מסך הברזל, לנפילת השלטון הקומוניסטי במזרח אירופה. בגלל זה יש פסל שלו. תודה רבה אייל. אנחנו מגיעים עכשיו עוד מעט לפרלמנט. הפרלמנט ההונגרי זה אחד מבתי הפרלמנט הכי גדולים בעולם. אומרים שהוא בערך השלישי או הרביעי הכי גדול בעולם, והקים אותו במאה ה-19. מי שתכנן אותו היה אדריכל ממוצא יהודי, קראו לו אימרה שטיידל. בנה אותו בסגנון נאו-גותי. לקח כמעט 19 שנה לבנות את הפרלמנט הזה. רצו שזה יהיה מוכן לקראת חגיגות המילניום, כשהם חגיגו 1000 שנה לכיבוש הונגריה, אבל לא הצליח. ב-1904 סיימו לבנות את הפרלמנט, והארכיטקט המסכן לא זכה לראות את הבניין כשהוא הסתיים, בגלל שהוא התעוור, ולצערו הרב הוא לא ראה את הבניין היפה, יצירת הפאר שהוא עשה. הפרלמנט זה בעצם המקום שבו מתכנסים נציגי השלטון. יש 199 חברי פרלמנט. יש בעצם שני חלקים סימטריים בפרלמנט. פעם היה בית תחתון ובית עליון, אבל היום יש רק בית אחד. צד אחד משמש לחברי הפרלמנט, והצד השני הוא יותר למבקרים. יש שם מוזיאון, ויש שם אזור שאפשר לראות איך נראה הפרלמנט מבפנים, איפה מתכנסים. תודה רבה, תודה חגית. תראו איזה יופי הפרלמנט. יש לו גם עץ מאוד גבוה. בבקשה יהודית. גם מקושט יפה האזור הזה. בדיוק מגיעה חשמלית.
תראו איזה יופי הפרלמנט. ועם המבנה המדהים הזה של הפרלמנט וכל קישוטי הקריסמס, אני נפרדת מכם. אני מודה לכם מאוד שהייתם איתי, ואם אתם, אני אשמח מאוד אם תוכלו, אם נהניתם, תעבירו, אם תוכלו להעביר טיפ כאות הערכה. בימים האלה אנחנו לא עושים סיורים רגילים, רק סיורים כאלה, ואני אעביר אחרי הסיור את הפרטים של הביט, הפרטים של הפייפל, ואני אשמח מאוד אם תשאירו איזה טיפ בכל סכום שאתם חושבים. זה יוערך מאוד. אני אעביר בסוף הסיור, אני אעלה פוסט. בדרך כלל אירנה מעבירה, אני חושבת שהיה פה, היא העבירה במהלך הסיור את הפרטים, אבל אני אעביר גם עוד פעם. אז תודה רבה רבה לכם, שיהיה לכם ערב מקסים, שיהיה חג שמח. הנה הפרטים מאירנה, היא מעבירה אותם עכשיו, ואני מקווה שאולי שנה הבאה נתראה כאן בבודפשט. אז ערב טוב לכולם, ביי ביי, תודה.